ידוע מנהג חסידים ואנשי מעשה לבדוק את התפילין וכן את המזוזות בכל שנה ושנה בחודש אלול. עשו בזה לבדיקה, זה כשר, לא כשר, כי קרה כמה פעמים אדם מניח תפילין, אחרי כמה זמן הוא מסר לזה לבדיקה, פתאום רואה או דיבוק או פירודים או אפילו חסר עוד, חסר מילה. לכן מנהג חסידים ואנשי מעשה שמוסרים את זה לבדיקה בכל חודש אלול. אבל צריך לדעת, יש הבדל בין תפילין לבין מזוזות. בירושלמי, בפרק י' במסכת עירובין, הלכה א', שם יש מחלוקת בזה. דעת רבי, צריך לבדוק את התפילין, על פי הדין, כל 12 חודש. כל 12 חודש, נמסור את זה לבדיקה, כל שנה בשנה. השבג חולק על רבי. ולא, אם לקח את זה מסופר מומחה, יש פה חזקה, אפילו 50 שנה. לא צריך בכלל בדיקה. תפילין אינן צריכות בדיקה. הגמרא המשנה מסיימת ואומרת, הלל הזקן היה אומר, תפילין אלו מביא עם עין, ולא בדקתי אותם. זאת אומרת, הסבא שלו קיבל אותם, ולא בדק אותם. כמו שהגמרא הביאה מעשה, הלל הזקן, משמע שהמשנה נוטה יותר לפסוק כמו רשב"ג, ולא כמו רבי. כך פסקו הפוסקים. הרמב״ם בפרק ב' מלכות תפילין כותב, מי שכותב תפילין בכתב ידו או לקח תפילין מן המומחה, לא סתם כל אחד שמוצא בשוק, אלא בירר את הסופר ירא שמיים, סופר מומחה, וקנה ממנו את התפילין ומסר אותם לבדיקה. פעם הראשונה מוסרים אותם לבדיקה. יש סופר שכותב ויש אחד שהוא בודק. בתפילין אדם צריך מחשב ספר תורה, בדרך כלל לכתחילה, דעת חסידות טובה, מסור את זה למחשב. זה לא עולה יקר, מחשב היום. כמה מאות דולרים זה עולה. אם אדם שתורם ספר תורה באלפי דולרים, יוסיף עוד כמה מאות, יוצא בדיקת מחשב. אבל זה לא מעיקר הדין. מעיקר הדין, אם הבודק ראה שהכל בסדר, גם בספר תורה, גם בתפילי, גם במזוזות, הוא בדק, לקח את זה בסופר מומחה, הוא קמע חזקתה, ולא צריכים בדיקה לעולם. אומר הרמב״ם, אפילו לאחר כמה שנים, לא אומר כמה שנים, אחר כמה שנים תפילין אינה צריכה בדיקה. אורחות חיים, אחד מהראשונים, הוא מביא בשם חכמי צרפת, שהיו מקפידים לבדוק את התפילין בכל 12 חודש. איך היו עושים? כמו דעת רבי שהביא במשנה. הוא כותב, אבל בתשובת הגאונים מצאתי שהמניחם תמיד, שהאוויר שולט בהם, לא צריך לבדקן לעולם. הוא מחלק בין תפילין לבין מזוזות. מזוזות סגור במזוזה, לא רואה אוויר, משך הבא מתעפש שם, לפעד אם יש שם נצא בחוץ, בגשם, בשמש וכדומה. לכן במזוזה צריך לבדוק את זה פעמיים בשבע שנים. שלוש שנים וחצי לבדוק, או שנים וחצי לבדוק. אבל תפילין אפילו לעולם, שנים רבות, כמו שהם כל יום מניחים אותם, זה רואה את האוויר, לכן לא צריך בדיקה. דווקא מינה, אדם קיבל תפילין ירושה. ויש את זה אצלו כמה שנים הוא לא נגע בהם. עכשיו פתאום הוא בא רוצה להניח אותם, צריך לחזור את זה לבדיקה. כי כמה שנים הוא לא הניח אותם, לא היה באוויר, ואז חוץ שהתעפש, חוץ שנהיה משהו בזה. אבל התפילין שלנו הרגילות, שאדם מניח אותם בכל יום ויום, אינם צריכים בדיקה. ככה דעת מרן השולחן ערוך, בסימן למתת, פסק לנו מרן, שתפילין אינם צריכות בדיקה. כמובן, כמו שאמרתי, לקח את זה מסופר מומחה. לא שהוא קנה את זה, קנו לו את זה ההורים שלו בבר מצווה, לא יודע איפה קנו, הוא אחר כך פרק עול, לא עליכם, אחרי כמה שנים הוא חוזר בתשובה שלמה. חוזר בתשובה, יש לו תפילין, קנו לו בבר מצווה, צור אותם לבדיקה. אבל אם הוא יודע מי קנו אותם, סופר מומחה, וגם כן מניח כל יום ויום, אינם צריכות בדיקה. כך פוסק גם כן הגאון רבי יהודה אייש. המגן אברהם, בית חדש, כמה חולים כותבים, אפילו שבאמת מהדין לא צריך בדיקה. הם לא חוקים על השולחן ערוך, לא חוקים על הרמב״ם. הם אומרים, ראינו כמה מקרים כאלו, שאדם מניח תפילין כמה שנים, מוסר את זה לבדיקה, פתאום הוא רואה שוד ושבר. התפילין האלו פסולות. לכן, כדי למנוע את זה, כותב המגן אברהם, כדאי למסור את זה לבדיקה מדי פעם. זה שבו יצא המקור של המנהג של חסידים ואנשי מעשה שבודקים את התפילין שלהם כל שנה ושנה וסוף השנה, לקראת ראש השנה, בודקים את התפילין. זה חומרה, חסידות טובה.
מי שמחמיר בתפילין, תבוא על הברכה. במזוזה זה לא חומרה. זוזה זה דין. צריך לבדוק את המזוזות, כל 3.5 שנים להוציא אותם מהדלת ולבדוק. אם הוא בעצמו יודע לבדוק, שישב בעצמו ויבדוק. אבל לא כל הבקיאים בדברים האלו. יש היום, שנים בדוד, ברוך השם, שם יש סופר מומחה, אדם עושה לו את זה בבוקר, באחרי כמה שעות, מחזיר לו אותם, בדק אותם, שזה הכל בסדר, אין פירודים, אין דיבוקים, אין דילוגים, אין שום דבר, יחזור בחזרה ויקבע אותם. כשהוא חוזר לקבוע את המזוזה, יחזור לברך. הוא הוציא את המזוזה בבוקר. אחרי צי שעה, שעה, הולך בחזרה לשם לקחת את זה, חוזר לקבוע את זה, חוזר לברך. דרך אגב, אנחנו הספרדים נוהגים לקבוע את המזוזה ישר, כמו שיטת רשי, וגם הרמב״ם, כך סובר, קבעים את המזוזה ישר, רבינו תם חולק. זאת אומרת, צריך לשים את המזוזה לרוחב, שוכב, לשים את המזוזה. אנחנו הספרדים עושים כמו רשי והרמב״ם, כך פסק לנו מרן, ברכות מזוזה, שימים את המזוזה כשהיא ישרה. הרמב״ם כותב שאנחנו עושים כמו פשרה. יש לנו מחלוקת רשי ורבנו תם, עושים את זה באלכסון. אנחנו כאילו מסתפקים, איך ההלכה, כמו רשי, כמו רבנו תם, לכן עושים פשרה, עושים את זה באלכסון, ככה עושים האשכנזים. אנחנו הספרדים לא צריכים להגיע לפשרות האלו, אלא עושים את זה ישר. הזמינו אותי לפני כמה שנים לקבוע מזוזה אצל מבקר המדינה, והוא אשכנזי מבקר המדינה. לא היה פעם ספרדי, איפה שלא היה, ראש הממשלה היה ספרדי, לא היה. טוב, הזמינו אותי, עושים שם מזוזה, הלכתי שם, הוא אפילו שהוא אשכנזי, הוא מבין בזה. שמתי לו את זה ישר, הוא דיבר מילה, הוא יודע הלכות, יודע רבנו תם, רש"י, רמב"ם, איפה, אם היה יודע צריך להגיד לי, אני אשכנזי, שימו את זה על אלכסון. אבל הוא לא יודע, שמתי את זה ישר, זה לא מעכב, עושים כמו מרן, כמו שולחן ערוך, זה הטרדיה מרן, שולחן ערוך, זה הבעיה שיש שם מבקר המדינה, רק על התפילין, על אלכסון, על אלכסון, לא זו הבעיה שיש שם. כל הפעמים אנחנו ספרדים, עושים ספר את המזוזה ישר. אותו מחלוקת יש, גם לגבי תפילין, איך מניחים את הפרשיות של התפילין, שוכב או עומד? לפי רש"י, מעמידים אותם, עומד, כל התפילין. לפי רבנו תם, משכיבים את זה. התפילין צריכות לרוחב, הם משכיבים את זה, ככה. כמו שיש מיטות אחד על השני, ככה עושים את התפילין. אנחנו לא עושים כמו רבנו תם, עושים כולם מנהג העולם כמו רש"י. באמת, הנודע ביהודה הוא מקשה. אנחנו מחמירים, הרבה מעם ישראל, ירא שמיים מחמירים, מניחים תפילין של רש"י, של רבנו תם, אשרי עם ישראל. למה לא מחמירים להניח תפילין של רבנו תם, שיהיה פרשיות יהיו שוכבות? מישהו פעם חשב את החומרה הזו? לא. כולם עושים בדבר הזה כמו רש"י, שהפרשיות עומדות, לא שוכבות. למה לא מחמירים בזה? זה שאל הנודע ביהודה. והוא מתארץ, הנחת הפרשיות, וזה, יש, איך פעמים אותם? סדר הפרשיות, תכף אני אפרש, זה הרבה ראשונים סוברים כמו רבנו תם. גם בפרט הגאונים כמו רבנו תם. לגבי הנחת הפרשיות, שוכב או עומד, לא מצאנו לאף אחד מהגאונים שיסבור כמו רבנו תם. היינו עוד כמה ראשונים, אבל הרוב הראשונים, כולם כתבו כמו רש"י, שמעמידים אותם ולא משכיבים אותם. כמו שלא ראינו הרבה שמחמירים בדבר הזה, לכן המנהג העולם כמו רש"י לא חוששים לרבנו תם. לגבי סדר הנחת הפרשיות, כאן אנחנו מחמירים, כי ראינו גאונים סוברים כמו רבנו תם. הוא לא יחידי בדבר. יש בגמרא מסכת מנחות, בדף ל"ד. הציבי לך סימנים. מי שרוצה לזכור תמיד סימנים בשולחן ערוך וזה, בשולחן ערוך הלכות תפילין של רבנו תם וסימן ל"ד. בגמרא, מסכת מנחות, סימן ל"ד. איך האדם זוכר? איפה זה בגמרא, רבנו תם ורש"י, מנחות, ל"ד. היה חכם אברהם רפול, אביו של חכם יוסף רפול, שנפטר שבוע שעבר בקריית צאנז. אבא שלו, חכם אברהם רפול, היה מזקני רבני פרת יוסף. האריך ימים מפרת יוסף. הוא ראה אותי לפני אולי 50 שנה בערך, תש"ל ל"ב, כמעט 50 שנה. פגש אותי בגאולה, הוא הכיר אותנו, קורא לי, תגיד לי, אתה יודע איפה כתוב הלכות דגים בשולחן ערוך? אמרתי לו, מה בערב? בחור ישיבה צעיר, יודע איפה כתוב הלכות דגים? איפה כתוב רבנו תם? הוא לא יודע, הלכות דגים? בוא אני אגיד לך סימן, זכור את זה כל החיים, בבקשה. זה נמצא בסימן, ביורה דעה, בסימן פ' ג', ראשי תיבות גפילטע פיש. ככה תמיד תזכור את הדברים האלו. אדם מציב לעצמו סימנים.
ואז הוא אמר לי, תראה, יש מקום אחד בשס שאין גמרא, יש רק רש"י ותוספות, יש רק תוספות יש, אין שם גמרא. אתה יודע איפה המקום הזה? שוב פעם, בחור בישיבה, לא צריך לדעת את כל השס, איך, צריך ללמוד בעיון קודם כל, לדעת צורתה דשמעת איתה. אמרתי לו, לא, לא יודע איפה. מה אני אגיד לך איפה? זה מסכת נזיר בדף למד גימל. ראשי תיבות, לא גמרא. שם אין גמרא במסכת נזיר, יש שם רק תוספות. כל דבר, הוא היה ממציא סימנים, היה בעל הסמכות שלנו, הוא היה זורק גימטריות. הרב הכיר אותו. היה זורק גימטריות, היה מיוחד בדבר הזה. בכל אופן, תזכרו, מסכת מנחות, בדף למד דלת, ושולחן ערוך סימן למד דלת. שם מובא כל העניין של רש"י ורבנו תם. לדעת רש"י, מניחים את הפרשיות של התפילין בתפילין, קודם כל קדש לי, כסדר שכתוב אותם בתורה, קודם כל קדש לי כל בכור, והיה כי הביאך, שמע ישראל, והיה עם שמוע. זה שיטת רש"י. שיטת רבנו תם, הוויות באמצע. קודם כל קדש לי, אחר כך והיה כי הביאך, אחר כך והיה עם שמוע, הוויות באמצע, ואחר כך בסוף שמע ישראל. זה הוויכוח שיש בין רש"י לרבנו תם. רש"י הוא לא לבד, כך סובר הרמב״ם, כמו דעת רש"י, כך סובר ספר העיטור, כך סובר רבי ישעיה מטרני הראשון, כך סובר הרשב"א, כך סובר הרמב"ן, כך סובר החינוך, הגאות נמוניות, שבולי הלקט, ספר הירי, יש להקת ראשונים שסוברים כמו דעת רש"י. כך מנהג העולם, כמו שהסמ"ג ממשה מקוצי, כך היה מעיד שמנהג העולם כמו שיטת רש"י. שקדש לי כמו סדרן בתורה, עוד הפעם אני חוזר, קדש לי והיה כביאך, שמע ישראל והיה עם שמוע, ככה מנהג העולם. אבל רבנו תם חולק. לפי רבנו תם, מי שמניח תפילין של רש"י לא קיים מצוות תפילין, כרכבתא דלא מנח תפילין, ולפי דעתו זה פסול מדאורייתא. יש פשוט בסמים ראש, שטענו שהוא תשובות של הראש, ואמרו שזה מזויף, זה לא שם המקום. שם הוא כותב שכל הוויכוח שלהם על דין דרבנן ולא על דין דאורייתא. אבל ברדב"ז מפורש לאדיה שהוויכוח שלהם על דין דאורייתא, שלפי רש"י זה התפילין, סדר של רבנו תם זה פסול, ולפי רבנו תם סדר של רש"י זה פסול. זה פסול מדאורייתא. זאת אומרת, לפי רבנו תם, הנכד של רש"י, התפילין של סבא שלו היו פסולות ולא קיים מצוות תפילין. וכחב שלום, וכרתה דלא מנח תפילין. זה דרכה של תורה, הוא ככה טען בתורה, זה ראשונים כמלאכים לפני 900 שנה, אנחנו לא יכולים להבין את הדברים האלו, אבל ככה, איך נדע המחלוקת הזו? פוק חזה מעם הדבר, תראה מה כולם עושים, כמו רש"י, כמו רש"י, כמו רבנו תם, רבנותם, פתאום נהיה מחלוקת רש"י רבנו תם? תפילין זה דבר מכוסה, לא דבר גלוי לעין, כל אחד תראה מה הוא עושה. סופרים, כל אחד כותב ומניח את זה לפי, חלק מהסופרים סידרו את זה. שמע הוויות באמצע, והיה כביאך והיה שמוע, בסוף שמע ישראל. וחלק מהסופרים, סליחה, קדש לי, לא שמע, קדש לי, והיה, ובסוף שמע ישראל. וחלק מהסופרים עשו ככה, כמו רש"י. באו רש"י ורבי יותר מתווכח, פתחו את התפילין של האנשים, פוק חזה מעם הדבר. חלק כתוב ככה, חלק מסודר ככה. אז לא יכול להכריע מה שהציבור נוהג. ולכן, המחלוקת הזו נמצאה. אמרתי לכם שרבנו תם לא לבד. הגאונים יחד איתו, זה רב שירה גאון, רב אי גאון, רבנו חננאל, הרח שהיה לפני הריף, ספר האשכול, הראב"ד, ועוד ראשונים. אבל המנהג העולם כמו דעת רש"י. עד לפני 50-60 שנה, רוב הציבור פה בירושלים, כל שכן ביבנה, בני עייש, מקומות אחרים, רוב הציבור מניחים רש"י לבד. לא נהגו להניח רבנו תם. מרן, הוא התחיל להנהיג לחוש לדעת רבנו תם. אתם זוכרים, היה מדבר על זה בעשרת ימי תשובה, מדבר על כמה דברים בשר חלק, מדבר על רבנו תם, שכל אחד ואחד שקבל על עצמו, אפילו שלא רגיל להניח רבנו תם, עכשיו עושה תשובה, יניח רבנו תם. והבעיה הייתה שכתוב בשולחן ערוך, וירא שמיים יצא ידי חובת כולם. כל אחד אומר לעצמו, מה אני ירא שמיים? יש דבר אחד, שאדם אסור לו להיות ענב, צריך להיות גאוותן, אסור לו לשקר. שאלו אותו, אתה ירא שמיים? אני לא, אני לא ירא שמיים. עספנים, איך אתה אומר, אני לא ירא שמיים? אז אסור לו לשקר. כן, אני ירא שמיים. ירא שמיים? אז כל אחד ואחד מאיתנו, כולנו ירא שמיים.
לא צריך שאדם יהיה צדיק וחסיד, אימת קבלה וכל ה... לא, אדם שירא שמיים, אופן נגיד, שומר שבת כהלכתה, בא לשיעורי תורה, זה בגדר, ירא שמיים. אז לא רצו, לא רצו לרבן אותם, והרב היה הולך בכל מקום והיה משכנע, אני יודע על מקרים שהרב היה מסייע מבחינה כספית לאנשים שאמרו, אין לנו כסף. אמרת להם איזה סיוע, כך, הנה, לך תיקח עוד הלוואה ותמשיך ותקנה לרבן אותם. כדאי, שכל אחד ואחד, אחרי החתונה, עד החתונה, כולם מניחים ראשי לבד. צריך שיהיה רבן אותם, לפי הקבלה, שזה עניין גדול, שאדם יניח אותם בראש נקי. שום תומה, שום ערעור לא יהיה. בחור רווק, עדיין אנחנו לא בטוחים מהו. יש צדיקים, יש לא. לכן רווקים, אנחנו משאירים אותם. ברגע שזיפת בסילו, ברגע שהתחתן, הוא יותר צדיק, יותר ירא שמיים, כדאי שכל אחד ואחד, גם מי שאין לו עד היום, אבן אותם. גמרן הנהיג, עשת הפסקה. לפני הובה לציון, לפני אשרי. לפני אשרי, מפסיקים, מנחים רבן אותם, כמה דקות, שתי דקות, שלוש דקות. ככה הרב הנהיג, גם אצלנו ככה אנחנו עושים, מפסיקים לפני אשרי, מניחים רבנו תם, כדי להגיד קדושה אחת, יחד עם תפילין של רבנו תם. יש לנו קדושה ביוצר, יש לנו קדושה בחזרת השץ, ויש קדושה אבל לציון. כל הפחות שיהיה קדושה אחת עם תפילין של רבנו תם. ולכן עושים הפסקה, כמה דקות, מי שלא מתפלל למקום שעושים הפסקה, מכיר את אשכנזים או מקומות שלא עושים הפסקה, יניח רבנו תם אחרי התפילה. אם יניח לבד, הם מתקדמים, הם לא מחכים לו, לא עושים הפסקה. אחר כך כל התפילה שלו תהיה בולבלת, כל התפילה שלו. כבר עושים, תתקבל, הוא עדיין שם. עושים, יש למה, הוא עדיין בבית יעקב. לכן, יניח אותם אחרי התפילה, יקרא בהם שמע ישראל, לכתחילה יגיד את כל הפרשיות של שמע ישראל. אם אומר לכולל, אומר לעבודה, יגיד כל הפחות את הפרשה הראשונה, ואהבת את השם לוקח עד והים שמוע, כל הפחות יאמר את זה. למה צריך להגיד תפילין? קריאת שמע בתפילין. כתוב, כל הקורא קריאת שמע ולא תפילין, מעיד עדות שקר בעצמו. אנחנו תפילין של ראשי, וקראנו בהם קריאת שמע בתפילה, בסדר גמור. אבל לפי רבנו תם, זה לא תפילין בכלל, זה פסול. אז קראת קריאת שמע בלי תפילין, עדות שקר בעצמו. מה אנחנו עושים? חוזרים בחזרה לקרוא עוד הפעם קריאת שמע, נחכילה כל הפרשיות, ודעבד, כמו שאמרתי, עד והיה עם שמוע, שיגיד את הפסוק, וקשרתם לאות על הדרכה, תטפות בין עיניך, יאמר את זה תפילין של רבנו תם. מי שממהר, ככה אנחנו נוהגים, תמיד רואים את הקריאת שמע הזה, וככה והם משכים על את התפילה. מהדין, היה צריך להניח השיר רבנו תם ביחד. ככה משמע מהשולחן ערוך, כל אחד מסתכל, סימן למדה לציב ב', משמע שמניחים אותם ביחד. ראשי ורבנו תם שני ביחד, לכן כתוב בשולחן ערוך ויכוון, שמה שכשר, התפילין הנכונות, כלפי שמע יגליה, זה התפילין. מה שלא, רצועות באלמה. אם זה אחד אחרי שני, למה צריך לכוון? אחד אחרי שני. אלא שני ביחד, יש כאן כאילו בל תוסיף, לכן צריך לכוון. לא רק זה, מרן כותב, ואם הוא לא יכול להניח אותם ביחד, לא יודע לכוון את המקום של התפילין, יד, צריך מקום שאדם מרים את היד שלו, וזה בולט. זה המקום של התפילין. הוא לא יכול לכוון, או בראש כתוב, יש מקום בראש לשני תפילין. אבל צריך לדעת לכוון אותם. לא יודע לכוון, אז אומר השולחן ערוך, יניח אותם בזה אחר זה. יניח תפילין של ראשי, ואחר כך יניח תפילין של רבנו תם. משמע, שתחילת הסעיף מרן מדבר, להניח אותם ביחד. כך היו נוהגים פה העיראקים לפני 60 שנה, 70 שנה. היו מניחים ראשי ורבנו תם ביחד. הרב בא בזמנו, לפני 60 שנה, כדומני בשנת תפשין תדבב. זה יצא בי עומר חלק הראשון, ושם הרב כתב להניח אותם אחד אחרי שני, ולא בזה, סליחה, בזה אחר זה, ולא ביחד. למרות שלכאורה זה נגד מרן, הרב חשש, צריך שיהיה מקום לשני התפילין, אחרי צריך שיהיה תפילין קטנות. פעמים לא עושים את זה כשיעור, יש שיעור מסוים כמה צריך לתפילין. לא רק זה. צריך לכתוב אותה מכתב קטן מאוד. אז, לפני 60 שנה, 70 שנה, לא היו סופרים כל כך הרבה מומחים. היה מצוי הרבה, בגלל שמחפשים תפילין קטנות, הולכים איזה סופר, הוא כותב, והיה שם טעויות בכתיבה. אתה מניח תפילין, אתה מחמיר להניח שני ביחד, חומרה הבאה לידי כולה, יש תפילין פסולות וכדומה. לכן, הרב אמר, עדיף יותר להניח בזה אחר זה, מהסיבה הזו. ועוד סיבה, תפילין של יד בדרך כלל יורדות. תפילין של ראש, אני יכול לשים קטנים, ואני יכול לשים את שני בראש, יש מקום בראש לתפילין. ביד, הוא מניח אותה, הוא קושר את זה, מוריד את השרוול,
יורד, יורד, נמצא, כל התפילה כולה נמצא, מתפילין אחד רק נמצא. אז מה הפכת בזה? אז לכן, הרב אמר, תמיד להניח בזה אחר זה. כולם מכירים את הסיפור המפורסם, שחכם בצאן אבא שאול, זכר צדיק לברכה, היה בפנמה יחד עם מרן, ואמר לאשר על ביתו, שהוא לפני מרן, הוא לא מניח שניהם ביחד. זה לא כבוד התורה, הוא הניח בזה אחר זה, כמו שמרן פסק. גם אני זוכר לפני 60 שנה, חכם בציון, קצת פחות, היה מפלל איתנו קבוע, כנסת למטה. הוא לא היה מניח את שניהם ביחד, היה מניח בזה אחר זה. כי זה היה מקום של הרב, במקלט למטה, בחוב הקנה למטה. וזה עדיף ככה, עדיף להניח בזה אחר זה. יש איזה אחד חכם אחד, הוציא ספר, ועשה רשימה של כל מיני רבנים. הנה רשימה גדולה של כל הרבנים שמניחים אותם ביחד. רוצה להראות השפעה פסיכולוגית, תראו, זה רוב הרבנים. אמרתי לזה מישהו, בבקשה, תעשה רשימה הפוכה. כמה רבנים, כמה תלמידי חכמים, ראשי כוללים, שמניחים אותם בזה אחר זה. אין סוף הדבר. יש בזה ובזה, ככה צריך לעשות. שמוע למרן, אין לך אלא שופט שיהיה בימיך. גדול הדור, כל רז והניסלה, עדיין יעשה כמותו, ויניח בזה אחר זה. אמרתי, חתחילה לפני הובה לציון. אם אי אפשר, יניח אותם אחר כך תפילה, יקבל קריאת שמע, ויוציא אותם. אז אמרתי, למה אנחנו לא עושים רבנו תם שוכב? כי זה, אין גאונים כמותו. לכן הם מחמירים, פה יש גאונים כמו רבנו תם. רב שירה גאון, רב סעדיה גאון, רב אי גאון, יש גאונים. לכן פה מחמירים כמותם, השני לא מחמירים. לא, פשוט, אף אחד לא קונה בתפילין של רבנו תם שהפרשיות שוכבות. לא עושים את זה. כמו שהסברתי עכשיו, לכן הם מחמירים. זה כותב את זה, אני יודע ביהודה. אז אמרתי שאם אדם קובע את המזוזה, אנחנו הספרדים קוראים אותה שהוא זקוף, הוציא את זה לבדיקה, וחוזר בחזרה לקבוע אותה, חוזר לברך. יש פשוט מן השמיים, הוא כותב, הוא שאל, הוא היה עושה שאלת חלום, הוא שאל, איזה תפילין כשרות? של ראשי או של רבנו תם? ואמרו לו, אלו ואלו דברי אלוקים החיים. יש ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבין פמליה שמעלה. הקדוש ברוך הוא אומר, שמור אותו, הוויות באמצע, כמו רבנו תם. פמליה של מעלה אומרת, כמו ראשי, זה שוט מן השמיים. אז זה מחזק יותר. אלה ואלה דברי אלוקים חיים, ככה אמרו בשמיים. כל אחד ואחד, מי שאין לו תפילין של רבנו תם, ישיג איזה הלוואה, ילך השבוע, וילך ויקנה רבנו תם, בשנה הבאה, תשפ"א, יחל להניח תפילין של רבנו תם, כמו שתמיד מרן היה צועק על זה. לגבי ברכה שהזכרתי על המזוזה, זה לא פשוט. יש דין כיוצא בזה. מי שיש לו תלית, תלית גדול, ויוצא לשירותים, יוצא לשירותים, לא נכנס עם תלית גדול. תלית קטן נכנסים לשירותים, גם פיציות בחוץ, נכנסים לשירותים. רק בית הקברות נכנסים את זה בפנים. אבל תלית גדול זה תלית מיוחד לתפילה, זה תלית של מצווה. מוציאים אותה, ככה כולם עושים, מוציאים אותה. גמר את השירותים, חוזר בחזרה, ורוצה עוד פעם לטפל בתלית. מה הדין בזה? מרן, בשולחן ערוך כותב, הפושט תליתו, אף הפי שהיה בדעתו לחזור, תעטף בו מיד, ודעתו היה לחזור, הוא רוצה שירותים, חזר בחזרה, תעטף בציצית, הוא צריך פלל השעה מוסף עם תלית, אפילו להחיד צריך לחזור ולברך, כשחוזר להתעטף בו, זה מרן כותב. הרמה חולק, הרמה כותב, ויש אומרים, שאם היה בדעתו לחזור, תעטף בתלית, אפילו הוציא אותם, לקח לו איזה רבע שעה בשירותים, אבל דעתו היה לחזור להתעטף בהם, לא מברך, חלוק את מרן והרמה. הרמה שמח על תחומת הדשן, המהרי, שכך הוא כותב, שאפילו מולי דעתו לחזור לתעטף בהם, לא מברך. האחרונים הסכימו להרמה, כל האחרונים, הספרדים והאשכנזים, הבית חדש, המגן אברהם, התורי זהב, עלייה רבה, הגאון רבי זלמן, הקף החיים, בן איש חי, משנה ברורה, כולם הסכימו להרמה, שאפילו דעתו היה לחזור לתעטף בציצית, לא מברך. אנחנו מה עושים ביום הכיפורים? אדם גמר את המוסף והולך להפסקה. יש מקומות שמתפעלים ברצף, ואתה איפה יש להם כוח במפורט הזה? אולי רבע שעה הפסקה, לא יהיה פחות? מתפעלים ברצף, אשרי עם ישראל, אנחנו אין לו כוח. לא, לא, ככה, ועושים הפסקה, שעתיים הפסקה. תלית הוא מוציא, כתוב, כדאי שיקפל אותם, זה שיח דעת גמור, קפל אותם, ואז כשהוא מגיע למנחה בשעה שלוש, או ארבע, אז חוזר בחזרה ומברך עליהם. אבל זה לא לעיכובה. הכיפול זה לא לעיכובה. זה עשה חדה.
אדם עכשיו מסיח דעתו, הולך לבית שלו לנוח, הולך, גמרנו, מסיח דעתו מהטלית, חוזר אחרי שעה, שעתיים למנחה, מברך עליהם. אבל אם זה לא יסיח דעת, אלא כמו שאמרתי, יוצא לשירותים, או הטלית נפלה על הרצפה. הוא לא שם לב, הוא שקוע בכוונות בתפילה. בא מישהו, הוא אומר לו, הטלית על הרצפה. הוא לוקח לטף איתם, לפי דעת מרן, צריך לחזור ולברך. אבל אנחנו נוהגים כמו דעת הרמה. ספק ברכות להקל נגד מרן. קיבלנו הוראות מרן. אפילו אחרי אנחנו עושים כמו דעת הרמה. כך כותב מרן יחידה, בחיים שאל, חלק ב', סימן תדבר, שסכם ולאן, ספק ברכות להקל נגד מרן. באמת, זה לא פשוט. היה מרית אלגזי, ביעקב ישראל אלגזי, לא מרית, ביעקב ישראל אלגזי, בשלמי ציבור. הוא אומר, מה זה? קיבלנו הוראות מרן. מרן זה הרב שלנו. זה כמו מרן דעתרה, מרן השולחן ערוך. זה כמו מרן דעתרה. מה זה ספק ברכות להקל נגד מרן? מרן אמר לך לברך, אתה ברך. כמו דעת מרן. מה, סבא, אנחנו לא מברכים. כמו שדעתו היה לחזור לתחתיו, בתלית, לכן לא מברכים. מה זה? קיבלנו הוראות מרן. לכן הוא חולק על הכלל הזה. השלמי ציבור חולק ואומר, לא אמרינן סבא נגד מרן. גם הראשון לציון בא על החקר לב. ביוסף חזן, לפני 180, 190 שנה, גם הוא חולק על הכלל הזה. אין דבר כזה, סבא נגד מרן. החידה כותב את זה בשם רבותיו, 250 שנה. כך כותב רבי יעקב פרצ'י, הוא היה בדין באלכסנדריה, במצרים. הוא כותב, אין דבר כזה, סבא נגד מרן. יש כאלו שרצו להגיד, אם קיבלנו רות מרן כדין מרא דאתרא, אז מה זה סבא נגד מרן? עד כוכך, זה לא דין מרא דאתרא, ואפשר לחלוק על מרן. יש מישהו הוציא פעם איזה סידור וכתב את זה בהקדמה שלו, מביא ראיה מכאן. אם זה מרן, קיבלנו ראותיו, אז איך אתה עושה סבא נגד מרן? הוא זכה לכוון, או שהוא ראה, רבי יעקב פרצ'י, לגאון החקר לב, רבי יעקב ישראל אלגזי, הם כך כותבים, שאין דבר כזה סבא נגד מרן. יש להם טענה חזקה. מה זאת אומרת? זה מרא דאתרא. מה זה סבא נגד מרן? אנחנו עושים, להלכה תופסים, כמו דעת החידה. הרבה אחרונים, הבן יוסף חיים, ורב פענים, בתשובתו לגבי לדר, ועוד מקומות, פסק כמו דברי החידה, שכתב כן בשם רבותיו, שאמרין על סבא נגד מרן. אם תשאלו אותי מה שהם יקשו, הרי קיבלנו רואות מרן, זה מרא דאתרא, זה כמו רב ותלמיד. אפילו אחי, חומר האיסור של ברכה לבטלה, עושים נגד מרן. קיבלנו רואות מרן. מרן היה מרא דאתרא, היה גדול הדורות מרן. אבל חומר איסור ברכה שאינה צריכה, על איזה איסור נאמר שהעולם כולו יזעזע, עתק פרסה, עתק פרסה? על חילול שבת? חילול שבת יותר חמור מברכה לבטלה, נכון? חילול שבת זה קראת, חילול שבת. עריות זה קראת. אתה לא אומר סבא נגד מרן. אתה לא אומר חילול שבת, מרן פסק שזה מותר, אז מותר. אפילו שחוקים על מרן, עושים כמו דעת מרן. וברכה לבטלה זה שונה. לא בגלל שברכה לבטלה זה דאורייתא, זה רק תוספת. זה לא מספיק להגיד את הסברה הזו. דאורייתא? גם חילול שבת דאורייתא. גם תורת המשפחה זה דאורייתא. ועושים כמו דעת מרן. אלא הסברה היא בגלל שהעולם כולו הזדעזע. עתק פרסה, עתק פרסה. לכן החמירו בברכה לבטלה, עושים נגד מרן. אז לא כמו חקר לב, לא כמו מרי אלגזי, אלא כמו דעת אחידה. תזכרו, אמרין על סבא נגד מרן. לפי זה יוצא שבגבי תלית, מי שחוזר בחזרה לתת בתלית, כמו שדעתו היה להתעטף בחזרה, הוא עשה הפסק של חצי שעה, משהו כזה, חוזר, לא חוזר לברך, סבא נגד מרן. אז איך אמרתי לפני כן, מי שקורא את המזוזה, לקבוע, לבדוק אותה, וחוזר בחזרה לקבוע אותה, מה אמרתי? שיברך. איך יכול לברך? אתה מדמה את זה לתלית, לסייח דעת. הנה בתלית אנחנו פסקים הלכה סבא נגד מרן. אז גם פה נעשה סבא, שלא יברך. יש תשובה לזה באבי עומר חלק ג' שאדם לוקח את המזוזות לבדיקה. יחזור לברך או לא יחזור לברך? שם הרב מביא בשם ספר אדמת קודש. רבי ניסים מזרחי. הוא היה ראשון לציון, נפטר לפני 270 שנה. היה ראשון לציון קרוב ל-300 שנה. הוא כותב שהמנהג פשוט בדבר הזה, אדם לוקח את המזוזה לבדיקה וחוזר בחזרה לקבוע אותה, המנהג פשוט לברך. כך הוא כותב, צריך לחלק בין תלית לבין מזוזה. מה החילוק? בתלית, הוא הוציא את התלית, חס השירותים, וחוזר בחזרה אחרי רבע שעה, מתעטף בה. או כל מיני הפסקים קטנות, הפסק קטן, וחוזר להתעטף. באותו תלית הוא חוזר להתעטף. לכן אני אומר, סבא, אל תברך.
אלא כן הסיח דעת גמור, כמו ביום הכיפורים. מה שאין כן מזוזה, מזוזה מוציא אותה לבדיקה. מי אמר לו שמזוזה תחזור בחזרה לקבוע אותה? אולי היא תימצא פסולה. אם היא תימצא פסולה, אז הוא לא יכול לחזור לקבוע אותה. אז זה הסיח דעת גמור. יש לו מזל, בדקו את זה, אמרו לו זה כשר, ואז הוא חוזר בחזרה לקבוע את המזוזה. אבל זה הסיח דעת גמור. לכן מזוזה זה שונה מטלית, שקובע אותה, חוזר לברך. אדמת קודש, הוא מעיד שכך היה מנהג ירושלים, שלוקחים כל 3.5 שנים את המזוזה לבדיקה, ומברכים שחוזרים בחזרה לקבוע. בכל מנהג, כותב תמת הדשן, בכל מנהג, לא אמרינן ספק ברכות להקל, רק עם סימן למדלת, תזכרו, כותב בכל מנהג, לא אמרינן ספק ברכות להקל, ככה מנהג. גם כן רבי אליהו מני, היה בדין של חברון לפני 140 שנה, 130 שנה, הוא אומר שככה היה מנהג פשוט אצל החכמים, שקוראים את המזוזה בחזרה, חוזרים, מברכים. הרב כותב ביום חלק ג' שכן מנהג ירושלים. אחי עליו השלום דייק מביום חלק ג' שרק בירושלים ככה היה מנהג. וכל מנהג לא אמרינו סבל. הוא היה שיעורים בבני עייש, ביבנה, היה אתם שיעורים. אמר להם לא לברך. מי שלוקח את המזוזה לבדיקה וחוזר בחזרה לקבוע את זה, או אחרי חצי שעה או אחרי כמה שעות, לא משנה כמה, לא יברך. זה כמו תלית, דימה את זה לתלית. הביאו עמי כתוב לא ככה, כותב מנהג ירושלים, פה זה יבנה, פה זה בני עייש, פה זה לא ירושלים, שם אין מנהג פה. אבל אני אמרתי לו בזמנו, לפני שנים, עליו השלום, אמרתי לו תראה, בהביא עומר הרב כתב מנהג, אבל תוך התשובה הוא כתב שהוא מצא כן מפורש לאחד מקדמי ספר האשכול, רבנו אברהם, חמיב של רבנו אברהם, בעל ההשגות, הראב"ד, הוא חמיב היה. דרך אגב, רואים פה שחמיב, חתן וחמיב, אותו שם. שניהם קוראים להם אברהם. מותר. זה רק ספר החסידים שיחמיר בזה. מה שאנחנו עושים, מוסיפים שם. לא לחמיב, בגיל 60 מוסיף שם, אלא לחתן נוסיף שם. אבל ספר אשכול זה אחד מקמאי, והוא כותב שאדם קובע את המזוזה אחרי הבדיקה, חוזר בחזרה לברך. ואתה תראה, שים לב בחווה דעת. יצא הרבה שנים אחרי הביום החלק ג' שם הרב כותב במילים האלו, בהיגלות נגלות דברי ספר האשכול, חד מקמאי, שהוא כותב לחזור ולברך על קביעת המזוזה שפעם שנייה קובע אותה, ממנה לא צריכים לחוש בספר ברכות להקל, למה? כי יש לנו ספר האשכול. והרב לא מזכיר מילה וחצי מילה, מנהג ירושלים, ירושלים, חלק ג' הרב כתב מנהג, אבל לאו דווקא מנהג, תבין להגיד לך תוספת כוח, אל תפחד בכלל לבטלה, סבל, מנהג, תוספת כוח. אבל העיקר של הרב זה היה, בגלות נגלות ספר האשכול, לא חשינו, נסבל, זה אחד מהראשונים. כשאתה רואה ראשון שכותב משהו, אז גמרנו. אני היום ראיתי ספר של הרב קרפ, הוא כותב שם, אדם שיצא לשירותים, ולא בערך אשר יצר, אפילו אחרי כמה שעות יכול לברך בקעת אשר יצר. מזכיר למטה את המערך הזרוע, שכך כותב מערך הזרוע, אבל הוא לא, או שלא ראה, או שלא מזכיר, יחווה דעת. הרב מביא בשם הריטב"א, מסכת פסחים, בדף מ"ו, שהוא כותב מפורש, עד פרסה נתנו לו רשות לדחות את הברכה הזו של אשר יצר. זה שיעור של עיכול. ודימו אשר יצר לשיעור של עיכול, למרות שקצת קשה להבין את זה, אבל כך כותב הריטב"א, זה אחד מהראשונים. הבן איש חי הלך בעקבות החידה, והכף החיים גם כן הלך בעקבותיהם, אדם יצא לשירותים, יכול לברך אשר יצר עד חצי שעה, ולא יותר. מערך הזרוע כותב, וגם כן כך כותב הגאון רבי אליהו ישראל, לפני 200 שנה, שאפשר לברך כל היום. זה קיצוני, חצי שעה, כל היום. יש סברה אמצעית, אמצעי שלם. מה הסברה האמצעית? זה הריטב"א. מייחסים אותו למוקי יוסף, הריטב"א. הריטב"א זה אחד מהראשונים, והוא כותב במפורש, בגלות נגלות דברי הריטב"א, שיש לו רשות לברך עד פרסה, לא מצאנו רשות לברך יותר. כמחלוקת בראשונים, מערך הזרוע והריטב"א. עכשיו האחרונים לא ראו את הריטב"א, אין פה סבל. לכן הרב פוסק, אפשר לברך אשר יצר, עד שעה ורבע. באור לציון כתב לא ככה. הוא נמשך אחרי בן איש חי וכף החיים, עד חצי שעה. בזמנו, שלחנו לרחם בציון, עליו השלום, אבל למה אתה מפחד לחלוק על הבן איש חי? הבן איש חי לא ראה את הריטב"א הזה, זה אולי בדפוס, מה אתה רוצה? אם הבן איש חי היה רואה את הריטב"א הזה, אז גם הוא היה מודה. יש לנו ראשון, מי שיכול לחלוק על ראשון, המעריק
מובא בחוש המשפט ברמה בסימן קפה, כותב שיש לנו ראשון כותב משהו ואחרונים לא ידעו אותו, אומרים אילו היו אותים את הראשון הזה לא היו חוקים הראשון, כאף אחד לא יכול לחוק הראשונים. אז יש לך ריטבה, ריטבה כותב מפורש עד פרסה, תצרף את הסברה של מערך וזרוע גם כן, שזה כל היום, כל הפחות עד פרסה אתה יכול לברך. למה לתפוס חצי שעה? אין לזה שום בסיס לחצי שעה. נכון שבכל השס תמיד סמוך, הכוונה היא חצי שעה, פה יש לך אבל ראשון מפורש, כתוב לא ככה. טוב, אבל התעקשו, השאירו את זה ככה בספר שלהם, חצי שעה. מי שיש לו את הספר הזה יכתוב בצד, בעת, לא בעיפרון. תמיד אני אומר את זה, שיש הערות נכונות, לכתוב בעת. לכתוב, מחילה בכבוד תורתו, יש ריטב"א מפורש, פסחים מבב, שם כתוב, אפשר לברך מינימום עד פרסה. ולכן, ככה צריך לעשות, ככה הדין, לא כל היום. הוא פסק שם, הרב קאפ, כל היום. איך אתה פוסק כל היום? אתה לא פחד ברכה לבטלה? אשכנזים אין להם את זה, סבל, סבל. יש להם יותר אומץ אשכנזים. לא מפחדים ברכה לבטלה, פוסקים לברך. אנחנו יש לנו יותר פחד מברכה לבטלה, כמו שהסברתי. לכן ההלכה עד פרסה, ולא לא כל היום. אז הנה מה הרב כתב? בגלות נגלות דברי ספר האשכול, לכן מברכים על הקביעת המזוזה. אמרתי לאחי בזמנו, תראה שאבא לא כתב מנהג. הוא לא הזכיר את זה בכלל מנהג. מה הוא כתב? דברי ספר האשכול. אז מה לי ירושלים, מה לי יבני, מה לי בני עייש, מה לי יבני וחכמיה? מה ההבדל? לא נשאר בדעתו, עליו השלום. אנחנו דעתנו, כמו שאמרתי, לא רק ירושלים, כל ערי הארץ. כולם צריכים לאמץ את מנהג ירושלים, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. איפה היו החכמים? כל גדולי הדורות, איפה היו? ביבנה, בני עייש, איפה היו? היו בירושלים החכמים. מנהגי ירושלים זה מנהגים שבסוע, זה גדולי הדור. בפרט של ספר האשכול. אז הלכה למעשה, מי שמוציא את המזוזה, חוזר בחזרה לקבוע אותה, זה נקרא הסיח דעת, כולי היה פסול ולא היה מחזיר אותה, ולכן יברך. ולא יגיד סבא נגד הרב, סבא נגד גדול הדור, הוא יודע את כל הפוסקים גדול הדור. אמר לך לברך, מה אתה פחד? שפט שבימיך, לכן תעשה כמו שכתב ביומר, בלי לחשוש. באמת יש לדון, מה הדין אדם שמסר את המזוזה לבדיקה ויוצא פסול? אמרנו, קודם מזוזה אחרת. היום בבוקר אחד שאל אותי, הוא עובר דירה, יש לו מזוזות מודרות, עלה לו יקר מאוד. הוא לקח אפילו גמח, אברך, בשביל זה, אדם צריך עד כדי כך, אבל ככה הוא עשה. עכשיו הוא עובר דירה, מה אני אעשה? אמרו לי, אסור להוציא את המזוזות. זה אחר כך זה ספר החסידים, כותב של סכנה. מה אתה, אתה יכול להוציא אותם? זה עשי מיד מזוזה פשוטה. תקנה מזוזה, לא יודע מאיפה, מוצא דתיות בירושלים, לא יודע איפה מורחים ככה בזול, מוצא דתיות, תפילין, מזוזות. יקנה מהם, משהו שעולה ככה ממש בזול, וישים את המזוזה הזו. ויגיד לזה שסוחר את הדירה, תשמע, אני אין לי מזוזות מהודרות, הוצאתי אותם, עלה לי הרבה כסף, תנתי פשוט. אתה רוצה מהודר? תקנה אתה, מה אתה רוצה? שהוא יקנה ויעשה מהודר. אבל יעשו שם פשוט. ואז יברך. יברך גם כאן, הוא מחליף את המזוזה, שם מזוזה חדשה. עונה פשוט, אבל לא, יברך. אחר כך שהוא עובר דירה, המזוזה מהודרת, עוד הפעם יברך בבית שלו. שמים מזוזות ומברכים רק בבית שיושנים. במקום שזה משרד ממשלתי וכדומה, לא מברכים. יגיד וינוע השם אלוקינו עלינו, מסדנו כוננה עלינו, מסדנו כוננהו, יברך את הבית הזה, אבל לא יברך. כל מה שקובעים בחנויות וכאלה שלא ישנים שם, צריך שיהיה בית, שישנה. אם לא ישנים שם, לא מברכים. מי שמברך על חנויות, יש לו עמל לסמוך. הרב יראה לזה פנים, והשרים שלו האחרונים יראה לזה פנים. אבל לכתחילה אנחנו ככה נוהגים שמקומות כאלו אנחנו לא מברכים. כל שכן, אם הוא קובע מזוזה במעלית שלו, לא צריך מעלית מזוזה. יש מעלית גדולה, יפה, מודרת, 4x4 אפשר, נפשר לרבע שם, 4x4. לא צריך מזוזה, ויש מחמירים. תחמיר, תעשה בלי ברכה. או חדר כביסה, יש שם 4x4. גם כן, אתה מחמיר, שם שם מזוזה, אל תברך. מרפסת, גם כן, אל תברך. רק אם החדר שישנים, או פתח הבית, יש אומרים, אם לקחת מזוזה לבדיקה, אז עשו לשון בבית הזה. בבית הזה בלי מזוזה. לכם מה אומרים? יעשו כמה מזוזות הוציאו, חדר שהוא יושן, ישאירו את המזוזה, אחר כך יקבעו פה, יחליף, ויתן את זה בדיקה. זה חומרה. מעיקר הדין, אדם יכול להיכנס לבית, יכול לישון בבית, למרות שאין שם מזוזה. אין שם מזיקים. לא צריך לפחד. זה חומרה, מי שרוצה להחמיר על עצמו, תבוא עליו ברכה. אבל להיכנס לתוך בית, אדם מגיע לבקר אצל בית של איזה חילוני אחד.
הולך לפגש איתו, מסע ומתן וכדומה, בית שלא דתי, אין שם מזוזות, זה דבר תמוע. היום כמעט, אפילו החינונים, כל בית אתה רואה מזוזה, אבל יש כאלו שאין להם מזוזות, מותר לך להיכנס לבית שלו, תגיד לא, אין מזוזה, אני לא נכנס לבית הזה, חסידות, חומרה, אבל מכר הדין, זה מותר, ומחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. עכשיו, איך היא הדין, אדם שמסר את התפילין שלו לבדיקה, ומצא אותם פסולות, היה מקרים כאלו, הניח תפילין 20 שנה, ומתברר שזה פסול, אז כן, זה צער יש לו. ברך כל יום ברכה לבטלה. אם הוא אשכנזי, ברך שתי ברכות לבטלה. צפת תפילין ולהניח תפילין. שתי ברכות. צרדי ברכה אחת. להניח תפילין, פותר גם את של ראש. זה נקרא שקיים את המצווה 20 שנה. צריך תשובה בכפרה על מה שברך ברכה לבטלה. צריך לעשות עניות, שעון הברזלים. מה צריך לעשות? אדם שדבר כזה קרה לו. היה כמה מקרים כאלו. שבאים למרן נבוכים, כבוד הרב, בדקנו את התפילין שלנו אחרי כמה שנים, הרי מהדין לא צריך בדיקה, קח את המרן, סמכנו על מרן לשולחן ערוך, קנינו את זה מסופר מומחה, היינו בטוחים שזה בסדר גמור, פתאום הם מחורים את זה, שהיה שם חסר איזה מילה, או איזה אות, איזה פירוד, דיבוק, וזה פסול, התפילין. אז שנים לא הלכנו תפילין, אז כאלה באים שבורים ורצוצים, ברב פעלים, בחלק ד' סימן ב', סימן השני, חלק ד' סימן ב', הוא דל בשאלה הזו. הוא אומר שבבגדד היו מניחים תפילין והיה הבתים, לא היה עם ריבוע ניכר, היה עגול קצת. ואז ריבוע לא ניכר, זה הלכה משה מסיני, צריך שיהיה ריבוע ניכר. הניחו תפילין לא קשירות, בא שם איזה חכם אחד. הוא לא כתב מתי זה היה, אבל הוא ספר את זה בן איש חי, ספר את זה ברב פעלים. בא חכם אחד לבגדד והעיר להם, מה אתם עושים, אלו תפילין פסולות, החליף להם את כולם. לימד אותם את האמנות הזו, איך עושים בתים מרובעים שיהיה ניכר הריבוע. אם קצת ישפשף בצד, אבל ניכר הריבוע, אין בכך כלום. רק אם קצת נהיה לבן, לא צריך לראות, כל השני וחמישי לצבוע את התפילין. הרוב התפילין, רובו ככולו, הרוב צבוע שחור, מספיק. אז אתה רוצה להחמיר על עצמו, תבוא על הברכה. אבל שהריבוע לא ניכר, זה פסול. לימד אותם איך את האמנות, איך עושים תפילין מרובעות, ועשה להם תפילין חדשות. לתושבי בגדד. דן הרב פעלים, מה עכשיו יהיה? כל אלו שהניחו תפילין במשך שנים, תפילין כאלו עגולות, ויצאו לידי חובה, וברכו ברכה לבטלה, מה התשובה שלהם? הוא הביא ראיה, תשמעו את הדרך של רבי יוסף חיים, שהיה כותב תשובות, דבר אחד, מעביר את הש"ס, מעביר ראיה מכאן, מעביר ראיה משם, מפלפל, תשמעו מה הביא ראיה, קידושין סמיכה עמוד ב', שם כתוב, כהן שעבד בבית המקדש, הקריב קורבנות, זרק דם על גבי המזבח, כל מיני עבודות. אחר כך התברר שהוא חלל. מה זה חלל? אבא שלו כהן, איך הוא כהן? כי אבא שלו כהן. אבא שלו כהן התחתן עם גרושה, בשם הרחם. או התחתן עם כל מיני פסולי חיתון, שנבלה לנוכרי, כל יוצא בזה. צערנו הרב, אנחנו, את הדין הגדול, מקבלים הרבה תיקים כאלו. והם, אלו זקנים היו חילונים גמורים, והם משתוללים, עשו כל מיני שטויות עשו. אחר כך הם חוזרים בתשובה, או לחצאין. באים לבית הדין, רוצים להתחתן, כהן. אישה אחת כתבה לי מכתב שבוע שעבר, לקרוא עליה וחשיקו את המכתב שלה. היא חזרה בתשובה, וגם החתן שלה, כהן, חזרה בתשובה. אבל היא הייתה חיה בהפקרות, היא מספרת לי איך היו חיים שם באוניברסיטה, באיזה צורה היו חיים שם, והלכה גם עם גוי הלכה. אם הלכה עם גוי, אישה זונה וחללה לא ייקחו. איך יכול לקחת את זה? כבוד הרב, תתיר לנו, תתיר לנו. וצריכים לחפש כל מיני דרכים, כל מיני דברים. פעמים אנחנו חפשים ומוצאים, פעמים אנחנו לא מוצאים, אין מה לעשות. היה פעם תיק אחד אצלי של ממזרות. קראתי לאמא, קראתי לבת, אפשר כבר מבוגרת, בת 20 וכמה, כדי לברר את הקידושין, את הכתובה, הכל היה בסדר גמור. לא ראיתי שום פתח להתיר אותה. היא ממזרת, השם הרחם. צריך לשים הודעה בעמודי, לכתוב, ממזר, מחפש ממזרת. שימצא אחד כמוה שיתחתן איתו. ככה עשו. ראיתי שהיא פרצה בבכי, האישה. אני מחפש דרכים ליתר, אני וכל חבריי הדיינים לא מוצאים. כאב לי הלב לראות אותה ככה בוכה, אמרתי לאימא הזו, חינניה, אתה רואה? מה אתם עושים? מה החיים שלכם של ההפקרות הזו? שאתם... תראי, היא עכשיו חזרה בתשובה הבת שלה, רוצה להתחתן, לא יכולה להתחתן, בגללך, תראי מה עשית. צעקתי עליה צעקות חזקות. עד שאמר לי אחד הדיינים, כבוד הרב, זה לא חוקי מה שכבודו עושה. כשהולך לבג"ץ, איך אתה עושה ככה? אתה בסדר, אני לא מספר את זה, שלא יהיה חושב. אבל זה כואב הלב, חיי ההפקרות שלהם יוצרים לנו בעיות. אחר כך כהן חלל, היה בחור ישיבה אחת, מישיבת,
לא משנה את ישיבה, כן? בחור ישיבה, והיה נושא כפיים, כהן. אחרי שנים מתברר שהוא כהן חלל. הוא ניגש לבית הדין של הרב רלבג, כבוד הרב, אני אפסיק לעשה כפיים, אם הוא חלה, אז בכלל לבטלה. מה אני אעשה עכשיו? זה יהיה לו בושות, גם שידוחים זה יפריע לו. אז הוא כתב פסק, והגיע עליי הרב רלבג, עם הפסק שלו, ישבנו ובדקנו את הנושאים האלו, שתדלנו, ברוך השם, עיקלנו בדבר הזה. עיקלנו שיכול לעשה כפיו, שהוא יכול להתחתן עם זה, מה שהוא רוצה. עיקלנו בזה. פעמים אפשר למצוא כל מיני דרכים. צריך להיות בקיאים בפוסט, קיאים לדעת, שאני נבחרתי לרבנות, מרן קרא לי, יושיב אותי לידו, מה אני אבקש ממך, תעבור על יבי עומר, חלק ת' וחלק י' אבן העזר. תהיה בקיא בכל התשובות האלו, תשב בלילות, תעבור כל התשובות האלו. יש מהדברים של כוחת היתרה, פשוט מביל. אבל צריכים להגיע לכוחת היתרה בגלל הבעיות שהם עושים לנו, שהם משתוללים, עושים מה שהם רוצים, אחר כך בוא תתיר אותנו, זה חלל, חוצה וזה, השם יחזיר אותם בתשובה. השם הכתוב, כהן שעבד בית המקדש, ונמצא אחר כך חלל, כתוב שבדיעבד עבודתו כשרה. אומר רבי יוסף חיים, שם מתברר שהוא חלל, כמו שהקריא, עשה בית המקדש, הכל היה פסול, בדיעבד כשר, למה? כי מחשבתו הייתה לטובה, הוא לא ידע שהוא חלל, לכן עבודתו כשרה. כל שכן פה, הוא עדין גם פה, הוא הניח תפילין, היה בטוח תפילין לו כשרות, מסכן אחר כך נאנס, והוא שתפילין לו פסולות, נחשב לו כקיים את המצווה, ולא נקרא בכלל לבטלה, זה כותב רבי יוסף חיים. בא מרן, רבי עומר, רבי עומר חלק יוד, הערות על הרב פעני רבותה, זה תענוג, אני מציע ללמוד את זה, לא השבת של רבי עומר שעושים בגיל מהחשבן, כל השנה כולה, שבת, זה שבת, שעורף, לילה ארוכה, אדם יקבע חברותה, עמד רבי עומר חלק יוד, הערות של הרב על הרב פעלים, זה תענוג. אתה רואה איך שהם נלחמים עם מלחמתה של תורה. איך מביא ראיה, איך הרב דוחה. הנה, הביא ראיה משם, אומר לו הרב, עד שתביא ראיה מכאן, למה לא תביא ראיה מכהן שנמצא בעל מום? אחרי שהוא עשה את הקורבן, הקריב את כל העבודה של בית המקדש, פתאום ברר שהוא מום, יש לו עין מזכוכית, אתה יודע מה? בעל מום. כתוב, עבודתו פסולה. תביא ראיה משם, זה פסול. גם תפילין אלו פסולות, כי לא קיים את המצווה. מה הביא את הראיה מחלל? יותר מזה, בחלל כתוב שאפילו אם הוא ידע שהוא חלל ועבד, בדעבד עבודתו כשרה. אז מה? זה רע מחלק. וזה פסול בגוף. בעל מום, פסול בגוף. חלל זה אמא שלו, אבא שלו. הם היו בעתיים. הוא לא שום דבר, הוא מסכן, מה הוא עשה? לכן, בחלל עבודתו כשרה. בשקל בעל מום, שזה הוא בגופו, עבודתו פסולה. לפי זה יוצא, אדם מניח תפילין, נמצא שזה פסול, אז זה בגופו. כמה זה בגופו, עכשיו כאילו לא קיים את המצווה. הנה, הביא ראיה ודחה אותה. עוד רצה להביא ראיה. כתוב בסוכה דף ג' על רבי יוחנן, אם כך עשית, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. תוספות במקום אומרים שעקרו כל דין של סוכה, אסור לאכול בסוכה ששולחנו, זה חוט הסוכה, והוא יושב בתוך הסוכה, שם יגרר אחרי שולחנו, וזה אסור. גזרת חכמים. לא קיימת מצוות סוכה מימיך. שם הוא התכוון לשם מצווה. הוא יושב בסוכה, עשה שלא כדין, שהיה השולחן שלו חוץ לסוכה, שם יגרר אחרי שולחנו. עכשיו מה בכתוב? לא קיימת סוכה מימיך, אז גם כאן, לא קיימת תפילין מימיו. זה כותב רבי יוסף חיים. בא מרן ודחה אותו, שאני הטעם שזה גזרת חכמים, הם גזרו, אמרו לך, לא קיימת מצוות סוכה מימיך כדי להעמיד דבריהם. לא כן, כולם יעשו ככה, שולחנו אחות הסוכה, ביוחד בתוך הסוכה, משך אחרי שולחנו. לא יעמוד הגזרה שלהם. ולכן גם עקרו, שלא קיים את המצווה. הנה, אתם רואים, הרב פעלי מביא ראיה, הנה הרב דחה, מנחמתה של תורה, זה המתיקות של התורה. למסקנה הרב שם הצירף, כבר הזמן הגיע, הרב שם הצירף כמה צירופים, המסקנה של הרב, הברכה לבטלה, הברכה שברך, זה לא ברכה לבטלה, בשמיים הרשיבו לו מחשבה טובה מצפה למעשה, כאילו קיים 20 שנה מצוות תפילין. אפילו שהיה פסולות המצווה הזו, אפילו כאילו קיים את המצווה, הביא שם הרבה ראיות, מי שרוצה יעיין שם. ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.